אז ודאי שמדברים על משיח, שזה הרגעים הגדולים של הבריאה. התגלות אלוקית נוראה. איך יבוא, איך יעלה ויבוא כרח, בלי הכנה. מה, לא יכין את עצמו? יבוא ככה? איך? כל אחד מאיתנו, כל אחד ואחת מאיתנו ידע. זה מסר אדיר בעבורנו. זה מסר אדיר בעבורנו. שאנחנו רואים את מה שקורה בעולם היום. אתם רואים, היהודים מגיעים מכל העולם לארץ ישראל. כתוב שלקראת המשיח, כל היהודים התקבצו מהעולם לארץ ישראל. ורואים את זה? אין. הכל ממש, זה פלא פלאות. רק לפתוח את העיניים ולראות. לכן כל אחד ואחד מאיתנו צריך לקחת את הרגעים הגדולים האלה ולמקסם אותם. להתעלות. לאמונה. לא לפחדים שליליים, לא לחרדות. מה זה? מה זה חרדות? מה לנו ולשטויות עולם? מי שמאמין בשם צריך להיות שמח, צריך להיות מאושר. צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם משהו עכשיו גדול ועצום. ואני צריך להיות מוכן לזה. ודאי שמי שיתפוס אותה משיח בצורה לא מוכנה, זה יהיה לא נעים בכלל. מאוד לא נעים. מי שיהיה מוכן, תכונן, עושה תשובה. איש תשובה בעניינים שלו, אישה תשובה בעניינים שלה. ודאי שניגל את עצמנו ואת העולם כולו.